למה קשה לנשום בארץ הזו? שלום לאופיר פז-פינס, לשעבר שר הפנים, ושלום לציפי איצק, ראש המרכז להגנת הסביבה במכללת נתניה. אולי לפני שנשאל למה קשה לנשום כאן, תני לי תמונת מצב. מה המשמעות? קודם כל צריך להגיד שזה לא חוק חדש, זה חוק שעבר בשנת 2008. אנחנו חיכינו שנתיים, הציבור חיכה שנתיים כדי שהממשלה תתקצב אותו והוא יתחיל להיות מיושם. כי בלי תקציב אי אפשר ליישם את החוק הזה. כמובן שהממשלה, כפי שאנחנו יודעים היום, לא תקצבה את החוק הזה ולכן אי אפשר ליישם אותו. זו הסיבה שאנחנו נושמים עדיין אוויר מזוהם במדינת ישראל. אבל מה זה אומר נושמים אוויר מזוהם ברוב חלקי הארץ? מה זה אומר? זה אומר שלפי סטטיסטיקות שיש, משהו, למעלה מ1,000 איש, אזרחים במדינת ישראל, מתים כל שנה רק מזיהום אוויר, מפליטות בעיקר של רכבים, קצת גם תעשייה. זה אומר שקחים מקום כמו תל אביב, שהוא מרכז עצבים של מדינת ישראל, ערים בסדר גודל של תל אביב כמו לונדון, באירופה, כמו ניו דלי, בהודו, מזמן חסומות לכלי רכב רגילים מהסוג הזה, מזמן מוניות ואוטובוסים הם רכבים היברידיים או חשמליים. ברוב הערים הגדולות בעולם, ובחלק גדול מהם, זה לפחות הכיוון. בישראל, כאילו הדברים האלה עוברים ליד. בישראל כמו בישראל. אבל החוק הזה מטיל את האחריות על הרשויות המקומיות. לא רק, גם. החוק הזה מטיל את האחריות על מי שמזהם. הוא כמובן נותן סמכויות, אכיפה ופיקוח לרשויות, שזה גם השלטון המרכזי וגם השלטון המקומי. בראש ובראשונה הכוונה היא לייצר איזושהי מסגרת, שתיתן תמריצים, שתיתן כלים לאכיפה, כלומר גם את המקל וגם את הגזר, על מנת שהתעשייה, על מנת שהתחבורה, על מנת שמשק האנרגיה יעבור לפסים בלתי מזהמים. אולי זאת הסיבה שלמשל תל אביב מתנערת מההגדרה שלה כמוכת זיהום. ערים לא אוהבות את התווית הזאת, כי מה? כי הן אינן מסוגלות באמת לאכוף. קודם כל זו תווית לא סימפטית. מצד שני, אני לא מציע לאף אחד לטמון את הראש בחול. בסופו של דבר, תל אביב היא עיר ענקית, גם מבחינת האוכלוסייה של התושבים שלה, וגם כל גוש דן וכל מדינת ישראל שבעצם מגיעה לתל אביב כל יום. הבעיה הכי גדולה בתל אביב, זה שאין רכבת תחתית ואין רכבת קלה. זו אחת השערוריות הגדולות ביותר בתחום התחבורה בישראל, אם לא משום שהדבר הזה תקוע כבר 17 שנה, עוד לא ראינו סנטימטר אחד של רכבת קלה או חפורה. דבר שני, התחבורה הציבורית בתל אביב היא סוג של פיאסקו, לכולם זה ברור. ראש עיריית תל אביב כועס על שר התחבורה והממשלה במידה רבה של צדק, אבל... אופיר, ציפי, אולי רשויות לא מסוגלות. רשויות לא מסוגלות. נכון להיום הן לא מסוגלות, חד משמעית. כדי לטפל בבעיית זיהום האוויר צריך כוח אדם מקצועי, צריך כוח אדם מיומן. אין את זה היום ברשויות המקומיות. כדי שהרשויות המקומיות תוכלנה לאייש את המשרות האלה באנשים מיומנים שמסוגלים לתת מענה, כי זה אתגר מאוד מורכב ולא פשוט. וכפי שאמרתי, בגלל שזה לא פשוט, שנתיים לקח לחוק הזה להיכנס לתוקף, כדי שאפשר יהיה לאייש את המנגנונים בגורמים המקצועיים. בלי מקצועיות לא תהיה כאן התמודדות עם הבעיה הזו. אז אם התמונה כל כך ברורה וידועה וכבר שנים, למה בכל זאת אנחנו עדיין לא נושמים אוויר נקי? כמה סיבות. א', זה עולה הרבה כסף. זה עולה כסף. אבל זה יותר זול אחר כך בעצם להרוויח את הרווח נכון, את החיים ואת הבריאות ואת כל הדברים האחרים. א', זה עולה כסף. ב', אין מספיק מודעות. ג', יש לחצים של גורמים אינטרסנטיים כאלה ואחרים שמפריעים לדברים האלה לצאת. ואתה מדבר על מפעלים המזהמים. בין היתר, לא רק, אבל בין היתר, גם משרד האוצר הוא סוג של בעיה. אני חושבת שזו הבעיה. אני חושבת שהיום בתעשייה יש יותר מודעות. היום ברור לכולם שהמצב צריך להשתנות. משרד האוצר הפריע לנו לחוקק לאורך כל השנים שניסינו לחוקק, ועכשיו הוא מפריע ליישם, נקודה, כי הוא צריך להוציא כסף ישירות out of pocket, והוא לא מוכן, הוא לא רואה בזה כסף לא יישארו אזרחים. בואו לא נגזים, אבל אנחנו מתחילים, אנחנו מאוד מאוד מפגרים ביחס לכל מי שאנחנו רוצים להידמות לו. שר האוצר יתהדר בזה שאנחנו חלק מה-OECD. בדברים האלה אנחנו אחרונים. כדי שיקרא את הדוח של ה-OECD בדיוק בעניין הזה, מה הוא אמר על ההתנהלות של הממשלה. יש לנו הרבה מה לשפר. הממשלה איננה מנהלת מדיניות סדורה כדי להשיג את יעדיה. אין לה מנגנונים לפקח ולבקר, אין לה יעדים. אבל אני עדיין, אנחנו נורא נהנים להטיל את רוב האחריות על האוצר שאוהב לשמור על הקופה, כי זה תפקידו. ובואי נדבר רגע על עוד נושא, וזה באמת על האינטרסנטים, על הכוחות הפועלים שהם הכוחות הגדולים. כי תחקיר קטן שהביאה כאן קרן אוזן, העלה שמתוך 200 בקשות של מזהמים להפריש פסולת מזהמת, 99% מהבקשות האלה התקבלו.
זאת אומרת, אנחנו מדברים כרגע על אוויר, את מדברת על הפסולת. תראי, אני חושבת שהיום התעשייה, מכיוון שאנחנו כפר גלובלי אחד, והתעשייה... לא, זאת אומרת, זה מצביע על גישה, התחקיר הזה שלה הצביע על גישה. אז אני אומרת, הגישה משתנה מכיוון שאין ברירה. אנחנו מייצאים, אנחנו צריכים לעמוד בסטנדרטים בינלאומיים. התעשייה מבינה היום שאין ברירה. צריך לייצר תשתית. אבל את עולה נקודה מאוד נכונה. יש דבר שנקרא היתר רעלים, שזה סוג של שערורייה. זאת אומרת, זה התחקיר של גברת עוזר. כן, בדיוק. מה היא אומרת? הממשלה נותנת היתר רעלים. מה זה היתר רעלים? זה היתר לזהם. זה היתר קשה לזהם, באישור, ברשות ובסמכות. שזה סוג של דבר נורא. עצם זה שזה קיים, ועוד העובדה שלמעלה מ-90% מקבלים היתר לזהם. זאת אומרת שפועלים כוחות זו שערורייה של הרגולטור שנכנע ללחצים. נכון? טוב, אני עדיין לא נושמת, אני מאוד מודה לשניכם. כל עוד את יכולה. מודה לשניכם. תודה. לפני כשבועיים נמצאה בגן לוינסקי בדרום תל אביב גופתו של חסר בית שקפא למוות. בתחילה חשבו שמדובר בפליט שחצה את הגבול, אבל מאוחר יותר התברר שמדובר בישראלי לכל דבר. יוהנס